כמה שהוא מחכה לחזרתו של נועם דוברת, וכולם יודעים. והכדור אצלו עכשיו, מטר וחצי מחוץ לקשת, נקודות ראשונות ירושלים, ספידי סמית, רנדול. הנה פה יש חסימות, והכדור לא הולך פנימה, זה פשוט לא יאומן. לא כל כך צריך עם ספידי סמית בכושר קליעה שכזה. התקפה האחרונה ברבע הזה היא התקפה ירושלמית, רוצה לחזור לפיגור חד ספרתי עם ספידי סמית. שלושה שלישית. ועכשיו לספידי סמית, הגזים, הריבון שוב אדום. חצי מרחק, הגיע התקפית, הגיע. גם הוא הכריח, אבל זה חוזר לקרינגטון. סמית, חופשי לכוון, ולקלוב, שלושה רביעית במחצית הזו. הולך לנעוץ אותו, 10-9. תמשיך לספור, 10-9. הנה ספידי סמית לשלושה, מדויק. להפסקה בין הרבעים. תכף שקורי וויליאמס ייכנס בירושלים, אם בכלל יוכל. על שלוש עביר אותם. כן, סמית רוצה עוד אחת. ספידי סמית! הוא בשיגעון! סמית, נראים את זה. יואו! וגם לי ורנדולף עובד עכשיו עם ספידי סמית, אולי לעוד אחת! מה עושה פה ספידי סמית?